שלום וברכה לכולם, ערב טוב, חודש טוב, בשעה טובה, אפילו בהתרגשות, אנחנו מתחילים הערב את הפרק העשירי והאחרון במסכת, פרק גט פשוט. אני יודע שיש כאלה שיאמרו שהשם של הפרק קצת מתעתע, ובעצם הפרק לא כל כך פשוט, באמת יש בו גם סוגיות מורכבות, אבל חזקה על מי שלמד 160 דף בבבא בתרא, שהכל אפשרי, ובעזרת השם גם כאן יש סוגיות למדניות, חשובות, מעניינות. אז כפי שמיר הרשב"ם כאן בדיבור המתחיל הראשון, שם הפרק הוא גט פשוט, אבל כמובן אנחנו לא עוסקים בגיטי נשים, אלא בשטרות באופן כללי, משום שכל השטרות כולם מכונים בהלכה גיטין. ובאמת הפרק הזה הוא פרק מיוחד, בזה שמצד אחד יש בו נושא אחד, נושא של שטרות, אבל מצד שני כל סוגיה עומדת בפני עצמה, ובוחנת את ההלכות שנוגעות לשטר מזווית אחרת. יש סוגיות שעוסקות בחפצה של השטר, באופן הכתיבה שלו, כך למשל הסוגיה שלנו הערב, הסוגיה על גט מקושר, וכך בהמשך הפרק, הסוגיות על נוסח השטר, או על אופן הטיפול בשטר שנמחק, אבל יש סוגיות שעוסקות בהחלות ההלכתית של השטר, כמו למשל, מי מוסמך לכתוב את השטר, או מהם השיעבודים שנוצרים מכוחו של השטר, ולכן שוב, הנושא הוא נושא אחד של שטרות, אבל היישומים שלו הם בהחלט יישומים מגוונים. ולדעת התוספות הראשון, כאן בתחילת הפרק, כל הדיון הזה בשטרות נזכר כאן רק אגב אורחה. מתוך שהוזכר שטר מתנת שכיב מרע, אנחנו מדברים על שטרות באופן כללי, אבל נראה שמעבר לנימוק הזה, הבירורים הללו של ענייני חובות, שעבודים שקשורים לשטרות, בהחלט מתיישבים גם עם הנושאים הכלליים שלמדנו לאורך מסכת בבא בתרא. אז מילה אחרונה של פתיחה, הסוגיה הראשונה בפרק עוסקת בתופעה של גט מקושר. ובסוגיה הזו יש היבטים מרתקים ממש של ריאליה תלמודית, משום שכפי שעולה מן הסוגיות עצמם, ניכר שכבר בסוף תקופת התנאים, ועוד יותר מזה בתקופת האמוראים, ולאחר מכן בראשונים, לא היה ממש שימוש בגט מקושר. התופעה הזאת, האמת, די נעלמה. וזו הסיבה שברמב״ם, בשולחן ערוך, אנחנו לא מוצאים בכלל התייחסות לכל הסוגיה שלנו. ואף על פי כן, דווקא עם החזרה לארץ ישראל, יגאל ידין ואחרים שחפרו במערות קומראן, מצאו תיעודים מאוד מאוד ברורים לגיטים מקושרים. וכך היסטוריה עתיקה מאוד, שכמעט הלכה ונעלמה, ממש חזרה וקמה לתחייה לנגד עינינו, אז לא ממש כהלכה למעשה, אבל בהחלט כביאור וברור לדברי חזל עצמם, וזו בהחלט תופעה מאוד מיוחדת ומעניינת. על כל פנים, כדי להקל את ההסבר על מהו בעצם גט מקושר, היכן חותמים, איפה הקשרים, הצירפתי לשיעור הזה את האיורים ממאורות הדף היומי. האיורים הם לפי הביאור המקובל, שהקשרים הם בעצם קיפולים בתוך השטר, מקפלים את הנייר או את הקלף ותופרים אחרי כל קיפול. הידרמה כאן מסביר שלא מדובר על קיפול של הנייר, אלא על קשירה בעזרה של רצועות, ושוב אפשר היה להעריך הרבה בריאליה של הדברים, אבל אין כאן מקומה. ובכן אנחנו במשנה בדף קוף סמך עמוד א'. אומרת המשנה, גט פשוט עדיו מתוכו. כלומר בגוף השטר, כפי שאנחנו מכירים, כותבים את תוכן השטר ולאחר מכן העדים חותמים. לעומת זאת, באותו גט מקושר שתיארנו, עדיו מאחוריו. אז כפי שניתן לראות כאמור באיורים המצורפים, על קיפול הנייר והתפירה מחתימים את העדים בהתאם. פשוט שכתבו עדיו מאחוריו, כלומר שטר רגיל שהעדים לא חותמים בגוף השטר אלא מאחורה לצד השני, או מקושר שכתבו עדיו מתוכו, שניהם פסולים. אז הרשב"ם כאן מסביר שהם פסולים רק משום שלא נכתבו כתרקנת חז"ל, אבל לעומת זאת התוספות כאן בעריכות דבריהם מבקשים לומר שיש גם חששות מפני זיוף של השטר, כאשר הוא נכתב בצורה שונה מזו שקבעו חכמים, אבל בין כך ובין כך, אחרי שתקנו חז"ל את התופעה הזאת שנקראת גט מקושר, ברור שחייבים לכתוב את השטר הזה כהלכתו. רבי חנינא בן גמליאל אומר, מקושר שכתבו עדיו מתוכו כשר, מפני שיכול לעשותו פשוט. הרי אם נתיר את התפירות, אז בעצם יש כאן שטר רגיל, שטר פשוט. וממילא כאשר העדים בתוכו, לדעת רבי חנינא בן גמליאל, זה כשר. כמובן שבמקרה הפוך, כאשר העדים חותמים מן הצד השני, זה כמובן יהיה פסול גם לפי רבי חנינא בן גמליאל. רבן שמעון בן גמליאל אומר, הכל כמנהג המדינה, והגמרא תסביר כלפי מה הדברים אמורים. הוא מסיים את המשנה ואומרת, גט פשוט עדיו בשניים, ומקושר בשלושה. המסקנה שנובעת מאליה, שפשוט שכתב בו עד אחד, ומקושר שכתב בו שני עדים, שניהם פסולים. כלומר, שטר חייב שני עדים, ולכן אם נכתב רק עד אחד, השטר פסול. ואחרי שתקנו שגט מקושר זקוק לשלושה עדים, ממילא אם כתבו בו רק שני עדים, הגט המקושר הזה אכן פסול. שואלת הגמרא, מנה הנימילי. הוא מסביר הרשב"ם שהשאלה היא בעצם, מניין בכלל מגיעה התופעה הזאת של גט מקושר? מי בכלל אמר שיש דבר כזה? שקיימים שטרות מסוגים שונים?
אומרת הגמרא, אמר רבי חנינא דאמר קרא, בנבואה הידועה בירמיהו בפרק למד ב', נבואה שתמיד מוזכרת בהקשר של הלכות שטרות, כאשר ירמיהו קלו בחצר המטרה, ואז הוא מצווה לבטא את הזיקה העתידית לארץ, ולכן הוא רוכש את השדה אשר בענתות, הוא מוסר את אותה הבטחה מרגשת, שכה אמר השם צבאות אלוהי ישראל, עוד ייקנו בתים ושדות וחרמים בארץ הזאת, ובכן בסיומה של אותה נבואה נאמר, שדות בכסף יקנו, וכתוב בספר וחתום, והעד עדים. ועל זה דורשים חז"ל, שדות בכסף יקנו וכתוב בספר, זה פשוט, כלומר שטר רגיל שכותבים אותו בספר. וחתום, דף קופסה מחמוד ב', זה מקושר. כלומר שהוא לא חתום במובן של עדים שחותמים עליו, כפשוטו של מקרא, אלא שהוא קשור וחתום. זה השטר המקושר. והעד שניים, עדים שלושה. הכיצד? שני עדים לשטר רגיל, לשטר פשוט, ושלושה למקושר. שואלת הגמרא ואי בוחנה. כלומר, אולי הרמז בפסוק הוא שצריך שלושה עדים לשטר פשוט, ואילו בגט מקושר מספיקים רק שניים. והתשובה פשוטה, מתוך שנתרבה בקשריו, נתרבה בעדיו. כלומר, עד רבה, דווקא התופעה המיוחדת הזאת של גט מקושר, היא זאת שתצריך עד אחד נוסף, היא זאת שתצריך שלושה עדים. רפרם אמר מהכה, קצת לפני כן, באותה נבואה בירמיהו, ויקח את ספר המקנה את החתום, המצווה והחוקים ואת הגלוי. ויקח את ספר המקנה, זה פשוט, שוב, שטר רגיל, ספר מקנה. את החתום, זה מקושר. וגם כאן החתימה במובן של קשירת השטר, התפירה שלו. ואת הגלוי, זה פשוט שבמקושר. כלומר, גם בגט מקושר, הקשירות מתבצעות רק במקום התורף. כלומר, במקום שבו מציינים את הפרטים הייחודיים לשטר הזה. שמות בעלי הדין והזמן וכו'. אבל את הנוסח הגנרי, הכללי, שקיים בכל שטר, התופס, את זה גם בגט מקושר כותבים כרגיל, וזה אם כן הפשוט שבמקושר. המצווה והחוקים, אלו דברים שבין פשוט למקושר, הכיצד, זה עדיו שניים וזה עדיו שלושה, זה עדיו מתוכו וזה עדיו מאחוריו. כלומר, לשטר מקושר יש מערכת שלמה של מצוות וחוקים מיוחדים, אבל כפי שמדגישים התוספות כאן מדף קופסא מחמוד א' למטה, גם לשטר רגיל יש המצוות המיוחדות לו. והכל כאמור נרמז כאן בפסוק על שני עדים ושלושה עדים בהתאם להקשר. ושוב שואלת הגמרא ואי פוך אנה, כלומר שבפשוט יהיו שלושה ובמקושר שניים, והתשובה אותה תשובה, מתוך שנתרבה בקשריו, נתרבה בעדיו, ודווקא הגט המיוחד יותר הוא זה שיזדקק לשלושה עדים. ומקור שלישי לעצם התופעה, והפעם מן התורה, לא מירמיהו, רמי בר יחזקאל אמר מהכה, על פי שניים עדים, או על פי שלושה עדים יקום דבר. אם תתקיים עדותן בשניים, למה פרט לך בשלושה? הרי בכל מקום צריך שני עדים, אז מה העניין של שלושה עדים? לומר לך שניים לפשוט ושלושה למקושר. ושוב אומרת הגמרא ואי פוך אנה, בעונה מתוך שנתרבה בקשריו, נתרבה בעדיו, והרמז בתורה לשלושה עדים מכוון דווקא לגט מקושר. אלא שעל כל שלוש הדרשות הללו שואלת הגמרא, והני להכי יודעתו, כל חד וחד למילתי יודעת, הרי מהפסוקים האלה למדנו דברים אחרים, למשל, לכדתניה, ואולי לא צריך לגרוס כאן דתניה כי זה דברי המוראים, אבל ככה או ככה, שדות בכסף יקנו וכתוב בספר וחתום, עצה טובה כמה שמלן, שקניין הנעשה בשטר הוא קניין שכל מהותו הוא למען יעמדו ימים רבים. זה הנושא של הנבואה שם בירמיהו. ולכן שטר הוא הדרך לבצע קניינים ארוכי טווח. ויקח את ספר המקנה, אולי הכי אהב המעשה, כי הנביא רוצה לספר את כל ההתדיינות שהייתה שם עם חנמאל בן דודו על רכש השדה בענתות. או אם נחזור לפסוק בתורה, על פי שניים עדים או על פי שלושה עדים, זה בכלל בא להקיש שלושה לשניים. בפלוגתא דרבי עקיבא ורבנן, זו סוגיה שלמה במסכת מכות, שמלמדת שגם שני עדים יכולים להזים שלושה, ושאם הוזמו שני עדים, הוזמה העדות כולה וכו' וכו', אלה הלכות מדאורייתא בהלכות עדות. והן אלה שנלמדו מהפסוק על פי שניים עדים או על פי שלושה עדים. אלא מגיעה הגמרא למסקנה המתבקשת, שכל העניין הזה של גט מקושר הוא מדי רבנן, וקראי, בין שנביא את הפסוקים מירמיהו, בין שנביא את הפסוקים מן התורה, אסמכת בעל. ואם ככה, שבאמת מדובר רק על דין דה רבנן, מגיעה הגמרא לשורש העניין ושואלת, וטעם המי תקינו רבנן מקושר? עונה הגמרא, אתרא דקהני הו, זה המקום שכולם כהנים, והו הוא כף די טובה ומגר שאין השיו. כלומר, הזוגיות לא תמיד הייתה מושלמת, ולפעמים באיזשהו עיד נדר איתך, היה בא אותו כהן ומגרש את אשתו. ועבדי רבנן תקנת, עדי הכי והכי מיד ודעת היו. כי כידוע, הכהן שגרש את אשתו לא יכול להחזיר אותה, כי כהן אסור בגרושה, ולכן כהן שגרש את אשתו זה בעצם נקודת אל חזור. וממילא עשו חכמים תקנה כדי לראות, אולי ימתינו קצת, אולי ישתהו קצת עד שיתעסקו עם כל אותם קשרים של הגט. וממילא
בינתיים נצליח להגיע כאן גם לשלום בית. המפרשים כאן מסבירים שהסגולה והקדושה של הכהנים, הכהנים זריזים הם וכולי, אולי הדבר הזה מביא אותם גם לאיזשהם תעצומות מסוימות שעלולות גם להוביל למין החלטה קצת פזיזה על גירושין, וכדי שהדבר הזה יעשה ביישוב הדעת, תקנו כאמור לגרש דווקא בגט מקושר. אלא שעל זה שואלת הגמרא, רגע, אז התאינך גיטין? כלומר, אני מבין למה גט קריטות, בדגש על כהנים, צריך להיות מקושר, אבל שטרות מעיקה למימה, למה יכתבו גם את שאר השטרות בצורה המסורבלת הזאת? עונה הגמרא, כדי שלא תחלק בין גיטין לשטרות. והתוספות כאן מנסים לבחון האם באמת מצאנו גם בתחומים אחרים שלא חילקו בין גיטי נשים לשאר שטרות. אבל לפחות לעניין הזה, כנראה חששו שאם שאר שטרות לא ייכתבו באופן הזה של גט מקושר, גם גיטי נשים של כהנים לא ייכתבו ככה. ונמצא שהתקנה בתהילה. ולכן אמרו שגם שאר שטרות תהיה בהם גם האפשרות הזאת לכתוב אותם כגט מקושר. אבל שוב, כפי שהדגשתי בפתח הדברים, עם כל החשיבות של התקנה הזאת, נראה שהיא לא ממש החזיקה. ובאמת התוספות כאן, מתחילת דף קופסה מחמוד ב' מדגישים, כותבים התוספות תקנו רבנן מקושר, מספקלן, בזמן הזה כשכהן מגרש אשתו, אם צריך לעשות מקושר. כי מתוך התקנה משמע שאין לגרש כי אם במקושר. כלומר, זו תקנה ככל התקנות, תקנה מחייבת. אבל מה נעשה שבזמן הזה לא כל כך מגרשים בגט מקושר, אומרים התוספות. נשים התוספות לומר, אך לפי שאין אנו בקיאים בו בטוב, נכון יותר לעשותו פשוט שהוא קל יותר. שוב, כבר התוספות אומרים, אנחנו לא באמת יודעים איך צריך לכתוב גט מקושר, ולא היינו עם יגאל ידין מחפירות מדבר יהודה, ואנחנו לא יכולים לומר איך נראה גט מקושר, ולכן בואו ונכתוב גט רגיל, אינם יאמרים תוספות, לא תקינו רבנן קיאים באותו מקום, כלומר זאת הייתה תקנה מאוד ספציפית, נקודתית, לאותו מקום של כהנים שמיהרו לגרש, אבל זו לא תקנה מחייבת. וכדי להקל בכל זאת קצת על העובדה שלכאורה יש כאן תקנת חז"ל שממש בטלה ולא השתמרה בכלל, אז מסיימים התוספות ומאירים, ורי היה אומר, דתקינו רבנן מקושר, לא שיהיה חובה לעשותו כן, אלא כדי שלא יפסידו נשותיהן, התקינו לעשותו כן. כלומר, מראש זו לא הייתה חובה, אלא רק אפשרות למי שבאמת מעוניין בדבר הזה. ומכאן עוברת הגמרא לבירור המציאותי של אופן הכתובה, אופן הכתיבה. אנחנו נראה את תחילת הדיון, אבל נעצור קצת ממש באמצע משפט, כאשר הגמרא עוברת לסוגיה עקרונית יותר של מחיקה או זיוף בשטרות, וזאת כבר סוגיה שנוגעת לא רק לגט מקושר, אלא גם לשטרות באופן כללי, ואותה נראה מחר. ובכן שואלת הגמרא, היכן העדים האלה חותמים, אותם עדים מיוחדים של גט מקושר? רב הונא אמר בין קשר לקשר. ורב ירמיה בר אבא אמר, אחורי הכתב וכנגד הכתב מבחוץ. כלומר שלפי רב ירמיה, חתימת העדים ממש מקבילה למקום שבו כתוב השטר, המקום שבו כתובות המילים מצד אחד, בצד השני חותמים העדים. וגם זה מצויר היטב באיורים שהוספתי לשיעור הזה. אמר לרמי בר חמה לרב חיסדה, לרב הונא דאמר בין קשר לקשר. כסלקא דעתין שהכוונה בין קשר לקשר מגווי. כלומר, בצד הפנימי של הקשר, כאשר מי שמסתכל על השטר בעצם לא יכול לראות את החתימה. אבל על זה מקשה רמי בר חמה. והוא מקושר, נקעת לקמי דה רבי. כלומר, פעם הביאו בפני רבי גט מקושר, ואמר רבי, אין זמן בזה? הרבי מסתכל, הופך את השטר ימינה ושמאלה, ורואה שלא כתוב בו זמן. אמר לרבי שמעון ברבי לרבי, שמה בין קשריו מובלה. פליי, כלומר, פתח את הקשרים, וחזיי. כלומר, כאשר פתחו את הקשר, באמת מצאו שם את הזמן, שהוא חלק מן התורף שנכתב בין הקשרים, כמו שהסברנו מקודם. והתוספות שוב עומדים על התופעה שהזכרנו, שאפילו רבי כנראה לא ידע להתמצא באופן מיידי בגט מקושר. כי כנראה כבר בתקופתו זה לא היה כל כך נפוץ. אבל על כל פנים לעניינו אומרת הגמרא ואם איתה. כלומר, אם אכן ההבנה בדברי רב הונא שהחתימה בקשרים מבפנים, אז היינו מצפים שרבי יאמר, אין זמן בזה ואין עדים בזה מבעיילה. כי גם חתימת העדים אמורה הייתה להיות מוצנעת ממנו באופן שהוא לא יוכל לראות. ואם כן, מזה מוכח שלא כמו שהבנו ברב הונא שהחתימה בין הקשרים, הכוונה בצד הפנימי של הקשרים, בצד הלא נראה. אמר לי, משיב רב חיסדה, מסעבר בין קשר לקשר מגווי, כלומר בצד הפנימי לא, הכוונה בין קשר לקשר מאבראי. כלומר, גם לפי רב הונא החתימה היא מבחוץ, אבל במקום שונה מזה של רב ירמיה בר אבא. אלא שעל זה מקשה הגמרא ונחוש, דילמה זייף וכתב מי דבאי וחתימה סהדה. כלומר, בשטר רגיל, חתימת העדים מבהירה עד איפה דברי השטר, איפה הוא מסתיים. תוכן השטר הוא עד החתימות. אבל אם החתימה היא מאחורה בגט מקושר, אז זה בעצם צ'ק פתוח, שמאפשר לכתוב בצד השני של השטר, בגוף השטר, כל מה שרוצים, והכל מתוקף על ידי אותה חתימת עדים בצד השני. עונה הגמרא, כדי לפתור את הבעיה הזאת, דכתיב בי שריר וקיים. כלומר, בדיוק כמו שאנחנו מכירים גם מכתובה, חותמים את הכתובה בכך שהכל שריר ובריר וקיים, ולכן ברור היכן השטר הזה באמת מסתיים.
אלא שעדיין מקשה הגמרא ואומרת, ונחוש דילמה כתב מי דבאי, כלומר מוסיף וכותב עוד כל מיני דברים בשטר על יסוד אותה חתימת עדים מהצד השני, והדר כתב שריר וקיים אחרינה, כלומר יכתב עוד הפעם והכל שריר וקיים, והכל לכאורה כלול באותה חתימת עדים. אלא שעל זה התירוץ פשוט, אומרת הגמרא, חד שריר וקיים כתבינן, תרי שריר וקיים לא כתבינן. ואם כן, אחרי שפעם אחת כבר כתבו בשטר והכל שריר ובריר וקיים, אין מקום לתוספות בשטר. הדרך היחידה שבכל זאת אפשר להוסיף על שטר כזה היא כמובן, אם נמחק את המשפט ונכתוב אותו שוב. ובאמת המשפט הבא בגמרא, כמו שאמרתי את זה כבר נראה מחר, מדבר על מחיקות בשטר, מהשאלה האם חוששים מפני מחיקות כאלה. אז שוב אני רק מזכיר לסיום שבתוספות כאן, בעיקר בעמוד א', יש עריכות רבה לגבי דרכי הזיוף למיניהם. כי שטר במהותו באמת עומד לימים רבים, אבל בגלל שהכל כתוב, יש כאן איזושהי הזמנה מסוימת לזיוף, לרמייה. ולכן הרבה מן התקנות כאן לאורך הסוגיות לא באו אלא כדי לוודא שבאמת לא יהיה זיוף כזה, ולא תהיה שום רמייה בשטר. כך למשל מדברים התוספות בהרחבה, מנהג שלפחות חלק מממלאי הכתובות נוהגים בו עד היום, וזה המנהג לטיית, כלומר לכתוב קו ישר בכל מקום ריק בשטר. נניח תמיד בשטרות של בשטר הכתובה משאירים מקום פנוי לכתוב את שם החתן, את שם הקלה, את הסכום וכולי, ואם השם קצר יותר מאותו קו אז מטייטים, כלומר כותבים איזשהו קו ישר באותו מקום ריק. אני הקטן באמת נוהג כך כאשר אני ממלא כתובה, למרות שברור שזה חומרה, ברור שהכתובה קשרה גם בלי זה, אבל כך נהג מורי ורבי הרב ליכטנשטיין זכר צדיק לברכה, ולכן כך אני נוהג. ושוב, העניין הזה של תיות הוא רק חלק מכל אותו דיון בשאלה האם וכיצד אפשר לרמות בשטר, וכיצד דאגו חכמים לגדור את הפרצות בנושא הזה, ולהבטיח שהשטר באמת יהיה שטר כשר וישר. ערב טוב לכולם.